בעזרת השם, נראה היום נושא שלפני די הרבה זמן דיברנו עליו, נחזור כי זה קצת קשור לכל העניין של ראש השנה, זה גדרי, זה מאמר שכתוב בספר של בעל הלשב שבו בהחלמה, ספר הדעה, וזה נקרא גדרי חטא אדם הראשון. הצדיקים נמנעו מאוד מלדבר בהרחבה על כל הנושא של חטא אדם הראשון. יש כמה מקומות שרבנו ארי אומר, גם אם נדבר, עדיין לא ניגע בזה אפילו כחוט השערה. רבנו חיים ויטל כותב בספר שנקרא זוהר הרקיע, אז הוא אומר, ואיני רוצה לעסוק בנושא זה. זה מצד עומקם של הדברים, הצדיקים נמנעו מלעסוק בסוגיה הזאת, בנושא הזה. אבל למעשה, הכל עניין של חטא אדם הראשון כן מובא בספרים, אבל בשום מקום הוא לא מובא בהיקף מלא. בזוהר הקדוש בערך ב5-6 מקומות הזוהר מדבר על זה, על חטא אדם הראשון. רבי משה קורדוברו, הרמק, שהוא היה אחד מגדולי מפרשי הזוהר, הוא גם כותב על זה, ורבנו ארי גם כותב על זה, אבל כל אחד כותב מעט, מבחינת מגלה תפר ומכסה אלפים של תפחים. בגלל העומק של הסוגיה לא רצו לעסוק בזה. עד שלפני בערך כ-120 שנה היה בירושלים אחד מגדולי המקובלים, הוא היה נחשב גדול המקובלים האשכנזיים באותו הדור, הרב אלישיב, שהוא הסבא של הרב אלישיב הפוסק, הוא כתב סדרת ספרים שנקראת לשם שבו בהחלמה. באחד הספרים שלו, שנקרא ספר הדעה, הוא פותח את כל הנושא הזה, והוא מביא, למעשה הוא אסף את כל המקורות שכתוב בהם בזוהר, ברמק, ברבנו ארי ועוד ספרים שכתוב על חטא אדם הראשון, אסף את כל המקורות וסידר את זה בסידור כמעט אפשר להגיד מופלא מאוד. הסדר שהוא סידר זה הכל מדויק מאוד, שלב אחרי שלב, מה היה בעצם חטא אדם הראשון. חשוב ללמוד את הנושא הזה באלול, כי יש איזו שייכות גדולה בכלל לעניין התשובה של כל אחד, וגם לעניין של ראש השנה. אז בעזרת השם נתחיל לראות קצת את הנושא הזה של חטא אדם הראשון. כמובן שהשאלה הראשונה שמתעוררת היא, וכמעט כל המפרשים שואלים אותה, הרי ידוע שלפני החטא לא היה לאדם הראשון יצרה. זאת אומרת, אם לא היה מלא, אחרי החטא יש חטאים, זה מובן, אבל לפני החטא, איך היה חטא? איך בכלל קרה מציאות של חטא לאדם הראשון אם לא היה לו יצר הרע? לכן מסביר בעל הלשם שכל למעשה כל דבריו נמצאים בזוהר הקדוש, אבל כמו שאמרנו, מבחינת כמה שורות פה, כמה שורות פה, כמה שורות פה, והיה צריך להכיר את כל הזוהר בעל פה ישר והפוך כדי לעשות את כל הסדר הזה. מסביר, הלשם שבו בהחלמה מסביר, יסוד ראשון שהחטא מחולק לשלושה שלבים. זאת אומרת, זה לא היה חטא אחד, אלא למעשה, בצורה יותר מדויקת, זה היו שלושה שלבים, שלושה בחינות שהיה בחטא אדם הראשון. נגיד מה הוא אומר, החלק הראשון זה נקרא ההצצה. הוא הציץ בהיכלות הטומאה. החלק השני הוא אכל מעץ הדעת עבירה, החלק השלישי זה היה ביאה אסורה. זה השלושה השלבים, הצצה, אכילה וביאה, ביאה אסורה. אומר הלשם, אילו האדם הראשון היה שם לב לטעות שהוא עשה בהצצה או באכילה והיה עושה תשובה, לא היה מגורש מגן עדן ולא הייתה גזירת מיטה ולא היה את כל ההשתלשלות הזאת. בגלל שהוא לא הבחין בזה ולא התעורר לעשות תשובה על ההצצה ועל האכילה, לכן הוא הגיע למצב של ביאה אסורה. מהביאה אסורה כבר ביום הוכחה ממנו מות המות והגירוש מגן עדן. אז פה צריך להבין, השלושה שלבים האלה, מה הם בעצם? ולמה בכלל אדם הראשון בכלל הגיע למצב הזה שהוא טעה בטעות הזאת? למעשה, אדם הראשון, בשעה שהוא נברא, הוא נברא כידוע כמו כל הבריאה, בקומתה, בצביונה, עם חוכמה מאוד מאוד גדולה. בשעה שהוא נברא, הוא קיבל חוכמה מאוד גדולה,
שיש מקום שרבנו אריה אומר שאפילו יותר ממה שמשה רבנו השיג בהר סיני. האדם הראשון נברא בחוכמה הזאת. הוא ראה את כל הבריאה, הוא הבין את כל הבריאה, והוא ידע, הוא הבין שהקדוש ברוך הוא הכין את הבריאה בעצם חסרה, במצב של חסרון, כאשר הוא בעצמו, הוא וחווה, צריכים להשלים את חסרון הבריאה. ההשלמה הזאת של חסרון הבריאה, הקדוש ברוך הוא אמר לו, היה לו בגן עדן, לאדם הראשון היה מצוות שלא תעשה, והיה גם מצוות של תעשה, המצוות עשה. בתורה כתוב במפורש איזה מצווה שלא תעשה הייתה. מעץ הדעת טוב ורע לא תאכל ממנו. זה מצווה של איסור אכילה. היה לו מצווה של איסור אכילה. המצוות עשה לא כתוב, יותר נכון זה כתוב, רק זה בדרך רמז. כתוב ויקרא שמות לכל החיות. הקריאת שמות לכל החיות זה היה מצוות עשה שלו. עוד מצווה שלא כתוב בתורה, וזה כתוב בחז"ל, היה לו מצווה של קידוש החודש. הוא קידש את, הוא קידש את החומש, ביום שישי של בריאת העולם היה מולד הלבנה. ואחרי מולד הלבנה יש מצווה של קידוש החודש. אז הוא קידש את החודש וקרא שמות לחיות. העניין הזה שהוא קרא שמות לחיות, זה לא דבר פשוט, זה לא משהו שרירותי. ראה ג'ירפה, אמר איך אני אקרא לה, ופתאום נפל לו בראש, ג'ירפה זה שם נחמד, קרא לה ג'ירפה, ראה אריה, קרא אריה. ודאי שזה לא זה, אלא אז היה פה עבודה רוחנית מאוד מאוד גדולה בקריאת השמות. מה, אומר, כתוב הזוהר הקדוש, מה זה העניין של קריאת השמות? קריאת השמות, כל שם, כל שם שיש בעולם, בפרט... חודש בגימטריה זה אליעזר. יפה, ברוך אתה אדוני למלך העולם שהכל נהיה. למעשה קריאת השמות לחיות היה תיקון גדול מאוד שאדם הראשון פעל בבריאה. נסביר מה העניין, מה הפעולה בעצם. השמות, גם השמות של בני אדם, אבל גם השמות של עצמים, של בעלי חיים, של כל דבר, בלשון הקודש, זה לא שמות מקריים ושרירותיים, אלא זה שמות בעצם מאוד מאוד רוחניים, כאשר באותיות, בשם עצמו, באותיות של השם, בסדר של האותיות ובגימטריה של השם, נרמזים השורשים הרוחניים של השם הזה. לכן השמות זה עניין מאוד מאוד גבוה. אדם הראשון שהוא קרא שמות לחיות, זה לא היה לפי איזו החלטה שרירותית, אלא אדם הראשון בחוכמתו הגדולה הוא ראה איך כל בעל חי, איך כל בעל חי, לאיזה ספירה ועולם ובחינות רוחניות הוא שייך, והוא ידע להרכיב את השם שלו לפי השורשים הרוחניים שלו, לפי הספירות העולמות והבחינות שיש בו. לכן עצם קריאת השמות כבר גרמה לעילוי גדול מאוד של כל הבריאה, כי ברגע שמקשרים, כי זה, בעצם זה כלל עבודתנו. כלל עבודתנו זה, העולם זה לשון העלמה, הסתרה, אנחנו נמצאים בתוך מציאות של הסתרה, יש מסך שמבדיל בינינו לבין העולמות הרוחניים, בין הקדוש ברוך הוא והעולמות הרוחניים, מהי עבודתנו? לחבר את המקום שאנחנו נמצאים בו, שהוא הסתרה והעלמה, לחבר אותו עם הבחינה של, אם זה על ידי אמונה, אם על ידי מקובלים יודעים לכוון בשמות קדושים בכל מיני מצבים וכן הלאה, אבל מה בכללות, כללות העבודה מהי? לחבר את העולם התחתון עם העולם העליון. זה בעצם העבודה שלנו, וזה האדם הראשון התחיל לעשות בשעה שהוא היה בגן עדן. לאחר שהוא ראה את כל זה, השיג אדם הראשון עוד דבר, שיש עוד בריאה, יש בחינה של בריאה מחוץ לגן עדן. בגן עדן זה לא היה המקום היחידי שנברא בשעת בריאת העולם. מחוץ לגן עדן היה עוד מקומות שנבראו. והוא ראה שרחוק מגן עדן, לא בקרבת גן עדן, במקום רחוק מגן עדן, יש מושג שנקרא שבע היכלות הטומאה. שבע היכלות הטומאה, זה הכוונה שכל כוחות הטומאה יצאים מהמקום הזה, ומה התפקידם בעצם של היכלות של הטומאה? התפקיד של היכלות הטומאה זה להסתיר את מציאות השם, להסתיר את המלכות של השם. בשביל זה הם נבראו, והם מעמידים אותנו בניסיון בעצם. בהמשך אנחנו נראה באיזה אופן בדיוק זה פועל, איך הם פועלים בדיוק בהיכלות הטומאה. והאדם הראשון ידע שיש את השבע היכלות, הוא היה בגן עדן, הוא ידע שהיה לו רשות להיכנס ולצאת לגן עדן. כתוב בספרים שגן עדן בשעת בריאת העולם זה היה כמו בחינת בית המקדש,
אפשר להיות בבית המקדש, אפשר גם לצאת מבית המקדש. אז הוא ידע שיש שבע היכלות הטומאה, והוא ידע גם שצריך לתקן את השבע היכלות האלה. אבל יש שתי אפשרויות איך לתקן את השבע היכלות. אפשרות אחת זה לחכות לכניסת שבת, הוא נברא ביום שישי, זה רק לחכות כמה שעות שתיכנס שבת, ואילו הייתה נכנסת השבת הראשונה, תראה שבת, הבריאה הייתה מתעלה בעילוי רוחני כל כך גדול, כמו שאנחנו אומרים שבשבת מקבלים נשמה יתרה, אותה שבת הראשונה של בריאת העולם, האדם הראשון היה מקבל נשמה יתרה כל כך גדולה, שעל ידי רק קבלת הנשמה, כל הבריאה הייתה כבר מגיעה לתיקונה, כמו שיהיה בזמן ביאת משיח צדקנו. למעשה, אם היה מחכה עד כניסת שבת, היינו כבר, באותה שבת היינו כבר באלף השביעית. זה כבר היה בחינת ימות המשיח. זה היה דרך אחת לתקן, לחכות את כניסת שבת, ומתי הוא היה מתקן את זה? בשעת הקידוש. בקידוש הוא היה מתקן, ויחולו השמיים וארץ וכל צבאם, על מה הוא היה עושה את הקידוש? על הענבים של עץ הדעת. של עץ הדעת, אז לא היה, לא שהם מותר לו אז לאכול מעץ הדעת, זה היה המצווה שלו לאכול מעץ הדעת, אם היה מחכה את כניסת שבת. זה צד אחד. מצד שני, אדם הראשון ראה שגם יש עניין שהוא ילך להיכלות הטומאה והוא יתקן אותם לפני כניסת שבת. ואם הוא יעשה את הדבר הזה, יהיה עילוי גדול מאוד לכל העולמות, שהוא יעשה את זה במסירות נפש, על ידי שהוא יצא מגן עדן, ילך להיכלות האלה ויעשה שם את העבודה הרוחנית לתקן את המקומות האלה. פה נשים לב. לא היה לו איסור לעשות את זה, וגם לא היה לו מצווה. זאת אומרת, זה בעצם, הקדוש ברוך הוא השאיר לאדם הראשון להחליט לבדו באיזה דרך הוא הולך. האם לחכות לכניסת שבת, ואז יהיה עילוי גדול מכוח השבת, או שמכוח שהוא ילך למקומות האלה, ויעשה שם עבודה רוחנית, שתכף נראה מהי העבודה רוחנית, ואז זה יהיה בבחינת קידוש שם שמיים במקומות הקליפה והטומאה, ועל ידי זה העולם יגיע לתיקון שלו קודם כל כבר ביום שישי, הוא כבר יגיע לתיקון שלו כבר ביום שישי, ועליית העולמות, עילוי העולמות יהיה הרבה יותר גדול אם הוא יעשה את העבודה הזאת. פה בעצם היה הספק של אדם הראשון האם לעשות את זה או לא לעשות את זה. הוא גם ידע מה העבודה שמה. במקומות האלה יש שבע היכלות. הזוהר הקדוש מסביר, יש שם שבע היכלות, וכל היכל מסתיר את המלכות של הקדוש ברוך הוא. והעבודה היא להיכנס לאותו מקום, ולהגיד באותו מקום, השם מלך, השם מלך, השם ימלוך לעולם ועד. ולא להתבלבל מהבלבול שיש שם. אומר בעל הלשם, זה הכל בשם הזוהר הקדוש, אומר דבר נורא. אומר, אדם הראשון ראה את האפשרות של עילוי העולמות וחשב בדעתו שאי אפשר יהיה להטעות אותו. אי אפשר, לא יוכלו לשכנע אותו שאין את השם בעולם. נפל לגאווה. מה? נפל לגאווה. רוב שהוא ידע כתכנדו, נפל לגאווה. חשב שאי אפשר להטעות אותו. תשמע, נפל לגאווה. כן. לא, אנחנו צריכים להיכנס לתוך עומק הדבר, זה לא פשוט. זה לא פשוט להגיד, זה לא, אם אומרים את זה בלשון כזאת, לא שזה לא נכון, אבל אם אומרים בלשון כזאת, לא מבינים מה באמת הייתה הטעות. לכן צריך להיכנס קצת, להבין בכלל מה המציאות של הטומאה. פה זה נוגעים ממש בעומק הדבר, מה זה בכלל מציאות הטומאה. על כל פנים, אדם הראשון באמת בחר ללכת ולעשות את העבודה הזאת, הוא בחר ללכת לשבע היכלות של הטומאה כדי לקדש שם שמיים בהיכלות הטומאה. אז קודם כל הוא יצא מנקודה של שם שמיים, הוא לא הלך חס ושלום לשום נקודה של עבירה, גם לא יהיה, אין אפשרות שהוא יוצא ללכת לעשות איזושהי עבירה, כי אין לו יצרה בתוכו. כאשר הוא הלך למקומות האלה בשש היכלות הראשונים, הוא קידש אותם ותיקן אותם לגמרי. כאשר הוא הגיע להיכל השביעי, הזוהר קורא לזה ההיכל של הנוקבה דתאומה רבה, והלשם כותב שם דבר נורא, הוא אומר, וגודל הפיתויים שיש שם אין לשער בדעתנו, וכל כך מסוכן לדון בזה שגם בספר אני לא אכתוב על זה כלום. זה כל כך מקום
מטעה ומבלבל ומפתה, שאפילו הבעל הלשם שהיה גדול המקובלים בדורו, אחד מגדולי המקובלים בכל הדורות האחרונים, הוא אומר, אני לא רוצה לכתוב אפילו קצת להסביר מה העניין שם. על כל פנים, יש שם כוחות של פיתוי מאוד גדולים. אומר בעל הלשם, שלא נחשוב חס ושלום שאדם הראשון כפר או התבלבל לגמרי. אומר, וזה היה הניסיון שלו, זה היה טעות לאדם הראשון כחוט השערה. זאת אומרת, מה הכוונה כחוט השערה? הוא אמר שם גם כן, השם מלך, השם מלך, השם ימלוך לעולם ועד. לקח לו על פית השנייה לחכות רגע עד שהוא אמר השם מלך. על פית השנייה הזאת, זה היה בעצם כל מה שהיצר היה צריך. להיכנס על פית השנייה הזאת, היצר היה צריך להיכנס. עכשיו, קצת ננסה להתבונן בעצם, מה זה הפיתוי? מה זה כוח התומה? ובמה הוא איתה בעצם את אדם הראשון, ועכשיו הוא מטעה אותנו, בלבל אותנו. צריך להבין קצת, מכוח מה הוא פועל? איך הוא פועל? מה בכלל המציאות שלו? מסביר על השם יסוד מאוד גדול בדבר הזה. הוא אומר, כל הפיתוי נמשך קודם כל מיסוד אחד. מה שהרמח"ל כותב בתחילת הספר מסילת ישרים, לא נברא אדם אלא להתענג. אנחנו ברגע שנבראנו, כולנו, כל אדם בכללות ובפרט נשמות ישראל, יותר מכולם, מחפשים תענוג, חיות ושמחה. המציאות שלנו בעולם זה לחפש תענוג, חיות ושמחה. למה זה ככה? כי ככה שם ברא אותנו. בספרי המקובלים יש עריכות בזה, אבל כל סדר בריאת האדם, העולם והאדם, זה היה לנקודה הזאת שאנחנו מחפשים שמחה, חיות ותענוג. למעשה כך, אם כל האפשרות הייתה לקבל תענוג אך ורק בדרך השתלשלות הקדושה, לעולם לא היינו מתבלבלים בשום דבר. תמיד היינו רצים אחרי מצוות, תורה, תפילה. אם לאדם לא היה שום חיות, בשום כיוון לא היה לו שום חיות, אבל הוא הולך עכשיו להתפלל שחרית, הוא מתרומם לעולם האצילות. מי לא ילך להתפלל שחרית? כולם ירוצו להתפלל שחרית. אדם ב-11 בצהריים, עכשיו הוא בצמצום. והוא מרגיש, אם אני פותח עכשיו, אני לומד עכשיו עם חברותה, עמוד גמרא, אני מרגיש את התענוג הכי גדול בעולם. מי לא ילמד? על זה אומר שלמה המלך בשיר השירים, שהוא מבקש, משכני אחריך ונרוצה, הביאני המלך עד הרב. תמשוך אותי, תאיר לי בעצם את החיות, את התענוג במקום הזה. אבל מכיוון שהקדוש ברוך הוא רצה שיהיה בחירה בעולם הזה, ועבודה וניסיון והתמודדות, הוא השאיל, ופה נשים לב, הוא השאיל חיות, שמחה ותענוג לסתרא אחרא. לסתרא אחרא אין חיות ושמחה ותענוג מצידה, צריך לדעת. אין לה שום דבר מצידה. היא לא יכולה לתת לנו כלום, שום דבר. ואם אנחנו רואים בכל אופן שהצד השני נותן חיות, שמחה ותענוג, צריך לדעת מאיפה יש לו את זה. אומר בעל הלשם, הקדוש ברוך הוא השאיל להם בשביל העבודה שלנו. אז עכשיו פה מתעוררת שאלה מאוד גדולה. זאת אומרת, גם אם חס ושלום אדם יקבל חיות מהתומה, זה גם של הקדוש ברוך הוא, מה לי אחתם, מה לי אתם? זאת אומרת, למה שאני לא יקבל, מה זה משנה אם לקבל מצד הקדושה או לקבל מצד התומה? הרי הכל זה של הקדוש ברוך הוא. אז מה ההבדל בין זה לזה? זו השאלה הגדולה, ובעצם זה, להבין את זה, זה עומק עניין כל הניסיון שלנו בעולם הזה. להבין את הנקודה הזאת. באמת, כמו שאמרנו, החיות ש... כל חיות, כל תענוג, כל שמחה, כל עושר שיש בבריאה, לא משנה מאיפה זה בא, זה אך ורק של הקדוש ברוך הוא. אין אף אחד בבריאה שיכול לתת לנו חיות ותענוג מצד עצמו. אלא, הכוח של התומה זה, כאשר מקבלים מהם איזשהו נקודה של חיות, איזו נקודה של שמחה, איזו נקודה של תענוג, הכוח של היצר הרע, של הסמך מהם, זה לבוא ולהגיד לנו, אני נתתי לך את החיות ואת השמחה הזאת, ומפה נולד המושג בחזל שתי רשויות. כל העניין של שתי רשויות בא מההטעיה הזאת. זה שקר. זה שקר, אבל זה שקר מתוחכם מאוד, ומבלבל מאוד השקר הזה, שהיצר הרע בא ואומר לאדם, אתה דתי, אתה חוזר בתשובה, אתה מאמין בקדוש ברוך הוא? אין בעיה. רק תדע, למה אתה מתקרב לקדוש ברוך הוא? כי אתה מרגיש שהוא יכול לתת לך חיות, שמחה. תדע לך,
זה לא שאל תהיה פנאטי, אל תהיה קיצוני, אל תלך עם הנקודה, אין עוד מלבדו. יש עוד מלבדו. מי עוד מלבדו? אומר הסמך מהם, אני. אתה לא מאמין לי? בוא תבדוק. פשוט, בוא תבדוק. יש איזה אירוע, הוא אומר, אני הרגלתי איזשהו אירוע. אירוע בגן, זה אירוע בטבע, איזה מסיבת טבע. בוא תבדוק אם זה תקבל אצלי חיות או לא תקבל אצלי חיות. תשמע את המוזיקה. יש, אני גם מספק במחירי סוף העונה, חומרים נלווים. בוא אליי ותראה אם אתה מקבל מני חיות או לא מקבל מני חיות. ובאמת, ויש מקום בתוכנו, בתוך הלב שלנו, שאנחנו מאמינים לו. זה לא משוכנעים לגמרי שבאמת זה אין עוד מלבדו. לכאורה אנחנו מאמינים בו. אומר בעל הלשם, וזה דברי הזוהר, דבר נורא מאוד. בשעה שהקדוש ברוך הוא, שאדם הראשון נכנס להיכל השביעי, שש היכלות הוא בירר לגמרי. לא טעה בשום טעות. כי הפיתויים שלהם זה הולך ומתעצם. איפה זה הכי מתעצם בצורה נוראית? בהיכל השביעי. האחד של הנוגבה דתאום הרבה, שם יש פיתויים נוראים מאוד, ולקח לאדם הראשון כחלקיק השנייה להבחין בין שבאמת אין עוד מלבדו. החלקיק שנייה הזאת זה נכנס לאדם הראשון כחוט השערה, מחשבה, או יותר נכון, הרגשה בלב, יש עוד משהו בבריאה. זה כל מה שהיצר רע, סמך ממייצח מהאדם הראשון. כחוט השערה. אבל הלשם אומר, הוא מסביר גם, שגם אדם הראשון לא הבחין שהיה לו את הטעות, את כחוט השערה הזאת שהוא נתן איזה מציאות. כי אם הוא היה מבחין, והיה מיד עושה תשובה, היה מתקן את זה מיד. אבל הוא לא הבחין שכחוט השערה הוא התחבר עם המקום הזה. בגלל החוט השערה הזאת, אומר הלשם, חידוש גדול מאוד. אומר, גן עדן זה היה בבחינת בית המקדש. בית המקדש של הבריאה, לא בית המקדש רק שלנו, זה בית המקדש של הבריאה. וכי לסמך ממי היה רשות להיכנס לגן עדן? לא היה לו רשות להיכנס מגן עדן. הטעות הזאת של אדם הראשון אפשרה, נתנה רשות לסמך ממי להיכנס לתוך הגן עדן. שם בזה הכניסה שלו. ברגע שהוא נכנס לגן עדן, הוא כבר ידע איך לעבוד. מדוע? כי הנחש היה ערום מכל חיית השדה. ואז הוא התאה את חווה, בדרך חווה הוא גם אדם הראשון, טעה בטעות. ומה הייתה הטעות? זה כבר הייתה טעות שכלית. פה הוא התאה אותם בטעות שכלית. שיש עניין לאכול מעץ הדעת עוברה. וזה נושא שלם בפנינו שצריך להבין. מה, איך יכול להיות שהוא הצליח לשכנע אותם? אבל ברגע שהוא נכנס לגן עדן, וכבר היה שורש של טעות אצל אדם הראשון, בנפש של אדם הראשון, מצד ההצצה, ברגע שאדם כבר יש לו איזו התקשרות עם היצר הרע, הוא כבר נכנס למחשבות שלנו. מה? ההצצה זה הכניסה שלו להיכלות הטומאה כדי להתבונן בהם ולתקן אותם. זה נקרא לשון ההצצה. ואז ברגע שהוא קיבל שכל מוטעה, וזה חטא עץ הדעת עוברה, אכילה. כי בעצם הוא אכל פרי, נכון? אבל בפרי הזה, מה היו הכוחות הרוחניים של הפרי הזה בעצם? מה? דעת עוברה. דעת עוברה. ונכנס לו בעצם שכל חדש. שכל של טוב ושכל של רע. מעצם האכילה. ברגע שאדם מגיע לשכליות כזאת מוטעת, מכאן לביאה אסורה זה כבר פסיעה. זה כבר הכל מותר לך, הכל מותר לך. למעשה גזירת המיטה, כי ביום מחלך ממנו מות תמות, והגזירה של הגירוש גן עדן היה רק אחרי הביאה אסורה. אילו אדם הראשון היה תופס את הטעות שלו אחרי שהוא הציץ בהיכל השביעי או אחרי שהוא אכל, לא היה מגורש בגן עדן, היה נשאר בגן עדן, לא היה גזירה של מיטה אם היה עושה תשובה, רק הוא לא הבחין בטעויות שלו בשתי הטעויות שלו. מתי הוא הבחין בזה? רק אחרי הטעות השלישית. מה? מה? איזה ביאה אסורה? חשב חווה? לא, אדם בעל חווה בביאה אסורה. עכשיו, קצת נתבונן, בואו נתבונן קצת בשלב הראשון. מה זאת אומרת? מה זאת אומרת? מה זה יקוע זה ביאה אסורה? איזה טוב? תכף נגיע לזה. תכף. שיהיה. בוא נתחיל רגע לראות עכשיו קצת יותר מהנקודה הראשונה.
מה זה הסוד שהוא הלך והתבונן בהיכלות האלה? בהיכלות האלה יש שם התעיה, יש שם תענוג, ומי שנותן את התענוג במקומות האלה מטעה ומבלבל. מה הוא מבלבל בעצם? מה הבלבול שהוא מבלבל? הבלבול שהוא מבלבל, הוא אומר, אני זה שנותן את החיות. ואם אתה מאמין בבורא עולם, בסדר, אז תאמין בבורא עולם, אבל יש שתי רשויות. לבורא עולם יש חיות ושמחה לתת לך ותענוג, וגם לי יש חיות ושמחה ותענוג. למעשה כל שורש התומה בעולם זה מהנקודה הזאת. לכן חז"ל קוראים לכל העניין של הכפירה ושל הירידה שתי רשויות. כי מה זה המושג שתי רשויות? שיש בעצם מחשבה שיש עוד מי שיכול לחיות אותי חוץ מהקדוש ברוך הוא. וזה בעצם קרה בהיכל השביעי של הנוגבה לתאום הרבה. זאת אומרת, שש היכלות ראשונים, האדם הראשון בירר בשלמות ולא טעה כחוט השערה. אבל שמה כל הפיתויים הכי קשים נמצאים דווקא בהיכל השביעי. לכן שמה הייתה הטעות שלו. ועכשיו מה שאנחנו צריכים לתקן, כל עם ישראל, כל הדורות, מתקן את כל הבחינות האלה. ולכן מה שבעיקר מה שנשאר לנו לתקן, זה את ההצצה בהיכל השביעי. נראה איך רבנו, בדרכו הקדושה, רמז לנו את כל הבחינה הזאת. רבנו אומר, מעשה במלך אחד, והיו לו שישה בנים ובת, וכולי. ביום אחד התבאת באיזה יום ביחד, ונזרק מפיו הדיבור שלא טוב ייקח אותך. עכשיו כל הסיפור, רבנו שהוא מספר, מעשה מעבדת בת מלך, זה הכל לחפש את הבת. אם נשים לב, וזו שאלה ששואלים, איפה הבנים? לא מוזכרים בכלל בסיפור הבנים. לכאורה, אם אין להם עניין עם הסיפור, למה התחלת את הסיפור? מעשה במלך שיש לו שישה בנים ובת. תתחיל את הסיפור, מעשה במלך שהיה לו בת, בן כבר, היא העיקר. לא, הבנים בכלל לא מוזכרים כל הסיפור. למה סיפרת לנו שיש בכלל שישה בנים? מה החשיבות שיש לזה? הרבנו בדרכו הקדושה מרמז שאדם הראשון כבר תיקן את השש היכלות הראשונים, וזה השישה בנים. לכן אין מה לדון בזה. זה כבר מתוקן. כל מה שנשאר לתקן זה את ההיכל השביעי. עכשיו, נתבונן קצת בעצם מה גרם ההצצה הזאת, באחד של הנוגבה לתום הרבה, מה היא גרמה. הרי אם אנחנו נשאר על זה 10 דקות, נאריך עד חצי שעה, ונברר שבעצם שכל החיות שבבריאה זה רק הקדוש ברוך הוא, ואין עוד מלבדו. וגם מה שיש לסתרה אחרא לפתות אותנו, זה גם של הקדוש ברוך הוא. והתורה אמרנו, זה מותר וזה אסור, אז אנחנו לא מתווכחים. אז אנחנו עושים מה שמותר, ואנחנו לא עושים מה שאסור. אז קשה להבין את הנקודה הזאת? מה זה, כל כך קשה להבין את זה? ופשוט כולנו מבינים את זה. אם כך, איפה הייתה הטעות של אדם הראשון? הוא היה הרי, רבנו הרי אומר שהוא היה לו חוכמה יותר ממשה רבנו על הר סיני. אז איפה הוא טעה בזה? מה הייתה הטעות שלו? מכאן נלמד שהטעות של אדם הראשון לא הייתה טעות שכלית, אלא טעות רגשית, בלב. זאת אומרת, יש, כמו שהרבה פעמים הזכרנו את זה, בעצם באדם יש שתי רשויות, מוח ולב. כל העבודה שלנו כל ימי חיינו זה לעשות שלום בין המוח ובין הלב. ומישהו שאל אותי, מה, יש לי פער בין המוח לבין הלב? אמרתי לו, תראה, בואו נפתח סידורים ספרדיים. רוב הסידורים הספרדיים כתוב בתפילת 18, מה כתוב בתפילת 18? לפני השם שפתי תפתח למעלה, מה כתוב? עולם האצילות. עכשיו אתה עומד בעולם האצילות. אתה עומד בעולם האצילות, אתה מדבר עם הקדוש ברוך הוא, אמרתי לו, אותו אברך, אתה מכיר את מה שכתוב בסידורים? בטח, אני כל יום מתפלל, מכיר את זה. אז בתפילת שמונה עשרה אתה עומד בעולם האצילות, אתה מדבר עם הקדוש ברוך הוא ישירות ואתה בעולם האצילות. אמרתי לו, תגיד, איך יכול להיות שאנחנו מבינים שאנחנו עכשיו עלינו לבחינת עולם האצילות, מדברים עם הקדוש ברוך הוא באחת המצוות הגדולות שלנו, תפילה, ורוב התפילה אנחנו חושבים על שטויות? איך זה קורה? האדם הזה, אם לבדם מישהו צייר אותו בן אדם, יכול להיות ש-80% מתפילת 18 הוא רק חושב איך הוא יחזיר לו וינקום בו ומה הוא יעשה לו. אתה עומד אם אתה מדבר בקדוש ברוך הוא, איך אתה חושב על כאלה דברים? ובמקרה קצת יותר רגוע, זה זמן של יישוב הדעת גדול, לעשות את כל החשבונות בבק, מה שילבתי, מה לא שילבתי, הוצאות, הכנסות. זה... פעם ארוך לתפילת 18 צריך לברך ברכת הגומל. השאלה, איך יכול להיות שאנחנו מבינים שאנחנו נמצאים במקום רוחני מאוד גבוה, מדברים עם הקדוש ברוך הוא, ובעצם
אנחנו עכשיו חושבים על כאלה שטויות. איך זה יכול להיות? איך זה מסתדר? פה נלמד את המושג הזה שתי רשויות. הלב לא תמיד מסכים עם מה שהמוח יודע. אדם יכול להכין שיחה, מאמר, אפילו לכתוב חוברת, פשט, רמז, דרס, סוד, כמה לא טוב לכעוס. יכול להיות שהוא גם יעשה הרצאה מזה. ו-500 אנשים ימחאו לו כפיים ואמרו לו, כזה הרצאה בגנות מידת הכעס, מבריאת העולם עוד לא שמע לו כזה דבר. זה חידוש מבריאת העולם. עכשיו, אומרים לו את זה, אולי מחאו לו כפיים, או לא מחאו לו כפיים, אמרו לו כבוד הרב. הוא יצא החוצה, רבע שעה אחרי זה, הוא פגש מישהו שלא ידע מכל זה, ולא יודע באיזה מעלה גדולה הוא, שהוא היום בעצם אומר השיחה הכי גדולה, לא דיבר איתו לפי כבודו, הוא יכול להרביץ לו. רבע שעה זה מספיק זמן, שכל העולם... איך זה יכול להיות? אתה הסברת לנו כל כך יפה, למה לא לכעוס, ואתה כבר בא להרביץ למישהו, כי הוא לא דיבר איתך לפי כבודך, לפי שאתה מבין שזה כבודך. איך זה יכול להיות הדבר הזה? כל זה נלמד עד כמה יש בעצם פירוד בין המוח לבין הלב. כל העבודה שלנו כל ימי חיינו זה לעשות איחוד בין המוח לבין הלב. וידעת היום והשיבות אל לבבך כי השם הוא אלוקים. כל העבודה זה הנקודה של השבה ללב. לכן הנגיעה שההיכל הזה, הנוגבה דתאום הרבה נגע באדם הראשון, זה היה בנגיעה בלב, לא במחשבה. בלב זה הכניס לאדם הראשון חמדה דקה מאוד לקבל חיות מהרשות האחרת. ולא להגיד שמה שזה בורא עולם. ושם זה התקשרות הראשונה. ההתקשרות הראשונה שהיה לאדם הראשון עם המקום הזה. וכמו שאמרנו קודם, זה מספיק ליצר הרע. רק נותנים לו נקודה אחת בלב, הוא כבר נכנס. ואיך הוא נכנס? כבר זה תורות חדשות, כתוצאה מהנגיעה הזאת, תורות חדשות יורדות לעולם. מכיוון שאדם הראשון לא הבחין בשתי הדברים האלה, כתוב בספרים הקדושים דבר נורא. הרבה פעמים אנחנו טועים בטעויות שאנחנו לא שמים לב להן. אם הגיע הזמן לתקן את הטעויות האלה ולא שמנו לב, איך הקדוש ברוך הוא מעורר אותנו? יש שתי דרכים, דרך קלה ודרך קצת יותר קשה. דרך קלה שיש איזו זכות לאדם ומאירים לו משמיים טעית פה. כן? זה דרך אחת. דרך אחרת זה מכשילים את האדם בדבר יותר קשה, שהוא בוודאי ישים לב לזה. ואז שהוא יתעורר לעשות תשובה על הדבר הקשה יותר שהוא נכשל, יתעורר ויעשה תשובה גם על הדבר שהוא לא שם לב. זאת אומרת, מכשילים את הבן אדם בדבר יותר חריף כדי שיתעורר לתשובה בבחינה הזאת. עכשיו, אם נסתכל מה קרה בעצם, מה נגרם באדם הראשון בשלושת השלבים האלה, וזה נפקמינה מאוד גדולה לנו, מדוע? כי סדר עבודתנו זה סדר תיקון חטא אדם הראשון. אז כל הדורות, אז הכל זה כסדר הזה. הדבר הראשון זה היה התקשרות בלב עם המקום של האטומה, זאת אומרת עם רשות אחרת, מתוך מקום כזה, שם יש את השורש של המרד. בורא עולם, אתה מחיה אותי, אתה מקיים אותי, יש פה עוד מישהו ואני מבקש לא להתערב יותר מדי. אני רוצה, יש בלב האדם מקום שהוא רוצה לקבל חיות מעשית האחה, והוא אומר לבורא עולם, בלב, שוב פעם, זה נקודה פנימית דקה בלב, אומר לבורא עולם, פה אל תתערב. זה אני חושב. עכשיו, ההתקשרות הזאת היא מאוד מאוד חזקה, היא מאוד מאוד פנימית בלב האדם. מדוע? מה הסיבה? הסיבה שהחטא הזה של אדם הראשון היה במקום שהוא היה בעולם היצירה, הגוף שלו היה מעולם היצירה, הוא היה במקום רוחני מאוד גבוה בזמן ההתבוננות. מכיוון שהוא היה במקום רוחני מאוד גבוה, גם הנגיעה וההתחברות הזאת, ההתקשרות הזאת, הייתה ביחס אלינו בעומק עומק הלב שלנו. לכן, למעשה, כמעט, אני אומר כמעט, ובהמשך נראה, כמעט ואין אפשרות בעולם הזה לתקן את הפגם הזה. האדם יעשה את כל מה שביכולתו, אז על ידי זה יזכה כי אפרת ולפרת שוב. במיטה יתוקן הדבר הזה. וזה מה שחז"ל אומרים, שהיו צדיקים שלא היה להם אבונות שהיו צריכים להיפטר מן העולם, ומתו בעטיו של נחש. מה זה עטיו של נחש? הנגיעה של ההיכל השביעי, שלנו בדתאום הרבה. כל נברא חייב לעבור, כדי להגיע לתיקון השלם שלו, את הנקודה הזאת של המיטה.
בלי זה לא יכול לתקן את זה. כמעט, כמעט, הדברים האלה, בוא נגיד ככה, ב-99% הם מדויקים. מה האחוז שצריך לעיין בו, מההמשך נדבר. על כל פנים, נוצר בתוכנו נקודה של נגיעה פנימית, התקשרות פנימית עם המקום, עם המקום הזה. זה, וזה נמצא בלב כל אדם. לכן, אומר שלמה המלך, אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. מה הכוונה? אומר רבנו חיים ויטל, בוודאי כל אדם חייב שיהיה לו איזה בחינת אבון. מעצם הבריאה, מעצם מההצצה, מאותה הצצה, כל נברא חייב שיהיה לו איזה בחינה של, של, של אבון. אז זה, אם נסכם, מה זה גרם בעצם ההצצה? ההצצה גרמה בעצם להתקשרות מאוד פנימית, מאוד נסתרת מאיתנו, של הנפש עם, עם היצר הרע. לאחר מכן, האכילה של עץ הדעת טוב והרע, כתוב, היום ותראה האישה כי העץ נחמד נחמד העץ להשכיל. מה היא ראתה? יש פה שכלים, יש פה השגות רוחניות, הם אומנם מעורבבים מטוב ורע, אבל יש בהם תענוג גדול, כי תאווה הוא לעיניים, נחמד העץ להשכיל ותאווה הוא לעיניים. היא ראתה שיש פה תענוגים גדולים להסתכל בכל החוכמות האלה. מכאן נמשך אצלנו שהמחשבה שלנו, הדעת שלנו לא מבוררת. כל דבר ודבר שאנחנו חושבים מעורבב עם טוב ועם רע. זה אין, אין היום אנחנו, ברוך השם המחשבה שלנו לא רעה לגמרי, אבל היא גם לא טובה לגמרי. מה זאת אומרת היא לא טובה לגמרי? הכוונה שנכנס נגיעות של אינטרסים, של מידות בתוך המחשבה שלנו, וזה צד אחד, ובצד השני יש רצון והתבוננות לגלות את הקדוש ברוך הוא באמת בבריאה, אבל זה מעורבב, וזה הערבוב שיש לנו במחשבה. עיקר התיקון של הערבוב הזה, עיקר התיקון של הערבוב הזה, זה למעשה על ידי לימוד התורה. ככל שאדם זוכה יותר ללמוד תורה, התורה מתקנת לנו את המחשבה, וכל אחד, אחד המרבה, אחד הממית, לפי, כל אחד לפי בחינתו, עצם לימוד התורה הוא כבר מתקן את המחשבה. מדוע? כי התורה ניתנה לעם ישראל 2448 שנה אחרי בריאת העולם. זה, בשנת יציאת מצרים זה 2000, שנת 2448 לבריאת העולם. זאת אומרת שהעולם חי בעצם קרוב ל-2500 שנה בלי תורה. בלי תורה. לכן לא הייתה יכולה להיות מידת האמת בעולם. רק על ידי צדיקים יחידים בדורות האלה. אברהם אבינו, אברהם יצחק, יעקב, אבל כל העולם כולו חי בשקר ובטעות, בבלבול דעות מאוד מאוד גדול. מתי בעצם התחיל תיקון עץ הדעת, טוב ורע, והתחיל לרדת האמת לעולם? בשעת מתן תורה. התורה היא הדרך היחידה שמגלה בעצם את אמת הבריאה בעולם. יש אין סוף פילוסופיות, אין סוף דתות, אין סוף סברות, אין סוף רעיונות, ולפי האמת, מה הם? הכל כוח המדמה. הכל זה דמיונות. זה דמיונות. ברגע שאין תורה, אז המחשבה כבר יכולה ללכת לאין סוף של טעויות. עכשיו כל אחד, לפי הנגיעות שלו. זה לא קשור בכלל לאיזשהו אמת. זה הכל נובע מנגיעות של האדם. וזה מאוד מעניין. היום, ברוך השם, אנחנו יהודים, כל אחד קצת למד תורה, יודע קצת מה שהתורה אומרת. אם נשים לב, התורה, היא מלמדת אותנו, יסוד מאוד גדול, מה היא מלמדת אותנו? שתי דברים כלליים, בין אדם למקום, בין אדם לחברו. בוא נתבונן בבין אדם לחברו, כמה זה גדול אצל הקדוש ברוך הוא. נשים לב שהתורה כל הזמן, אפשר לקבל את החומש דברים? בדיוק פרשת השבוע. אני... זה בדיוק בתחילת הפרשה שלנו, אנחנו בגלל שאנחנו רגילים בזה, אז אנחנו לא תמיד שמים לב לזה. שופטי ושוטרים תיתן לך בכל שעריך וכולי, ושפטו את העם משפט צדק, לא תתה משפט, לא תכיר פנים, לא תיקח שוחד, כי השוחד תעבר עיני חכמים ושלב דבר צדקים. צדק צדק תרטוף, תרדוף, תרדוף את מידת הצדק. למה? למען תחיה וירשת את הארץ.
אם נשים לב, הקדוש ברוך הוא מטרה בנו. הוא מטרה בנו, צדק תרדוף, תהיה מוסרי, תהיה אמיתי. אל תיקח שוחד, שלא יהיה לך אינטרסים ופניות בשעה שאתה שופט. בצדק תשפוט, ושפטו את העם בצדק. שימו לב, איזה תוכחות שהתורה מוכיחה אותנו על מידת האמת ומידת הצדק. עכשיו, אנחנו רגילים בזה, אנחנו לא מתבוננים בזה. אומר הרמב"ן, הרמב"ן יש לו ספר שנקרא תורת השם תמימה. ספר נפלא מאוד ביסודות האמונה והבריאה. מאוד בקיצור, מאוד בבהירות, הרמב"ן מביא שם. אומר הרמב"ן, אם לא היה תורה, לא היה בשום אומה, בשום אדם, צדק, מוסריות וחיפוש האמת. בין אדם לחברו, אני לא מדברים עוד בין אדם למקום, בין אדם לחברו. כולה, בעצם הכוח המניע את האנושות, מה הוא היה? שחיתות המידות. האינטרסים, שחיתות המידות ותאוות. ברגע שירדה התורה לעולם, התחיל בעצם המוסריות בעולם. אז הרמב"ן כותב את זה בספר תורת השם תמימה. הוא אומר בזה חידוש גדול, שזה באמת דבר פלאי מה שאומר הרמב"ן, הוא אומר, ויש שתי דתות שבעצם נבנו על יסודות התורה. בטעויות, הם טעו, התבלבלו, אבל הבסיס שלהם זה התורה, זה הנצרות והאסלאם. נצרות והאסלאם. אז דרך אגב, זה שהם לקחו את השבת, אלה ליום ראשון ואלה ליום שישי, הרחיקו את זה. השבת זה שבת, זה לא יום ראשון ולא יום שישי. כן? הטעות הזאת היא גם מגלה שהם בנו בעצם על בסיס אמת, אבל עם טעויות. אז זה אנחנו יודעים, גם הנוצרי וגם המוסלמי, שניהם בעצם בנו את זה. תראה אם זה, אם מישהו יצא לו לדבר עם איזה מוסלמי, הוא ידבר איתך מזה, הקוראן, הוא מביא הרבה סיפורים מהתורה. הנצרות זה ודאי, הברית החדשה, הייתה הברית ישנה וכן הלאה, אנחנו יודעים את זה. הרמב"ן אומר בזה חידוש מאוד גדול. הוא אומר שבאמת זה מחסד הקדוש ברוך הוא שנתן את הדתות האלה לגויים. למה? כי זה משהו יכול לקרב אותם לתורת האמת עד הגאולה, על ידי זה, על ידי הנצרות והאסלאם, הוא קירב במשהו את הגויים לדרך האמת. אומר הרמב"ן ככה, הוא ראה במקומות הרחוקים אשר דבר התורה לא הגיע לשם, שהאומות והעמים שם הם כחיות ממש. ובאמת ככל שיותר רחוקים, אנחנו רואים שהשיגונות רק הולכים וגדלים. אז אומר הרמב"ן, שהגילוי של הנצרות והאסלאם זה היה התחלת בעומק מחשבתו של הקדוש ברוך הוא התחיל להכין את הגויים לקראת הגאולה. שתהיה הגאולה וירד האמת יתגלה לגמרי בעולם, יש לנו כבר איזו הכנה על ידי הטעות הזאת. זה למעשה השקר שבעולם, ההטייה, זה בא מאכילת עץ הדעת טוב ורע. זה החלק הרע שבעצם בעץ הדעת. איך אנחנו מבררים את החלק הרע שבעץ עץ הדעת? על ידי התורה. התורה, וכמובן, כל הרובדים של התורה, פשט, רמז, דרש, סוד, כל אחד ואחד לפי בחינתו. וחשוב גם להגיד בנקודה הזאת שבוודאי שמאוד חשוב גם הצדיקים. מדוע? כי אפשר לטעות גם בתוך התורה. הצדיקים, הם מבררים לנו גם את הטעויות שבתוך התורה, ועל ידי זה נעשה למעשה בירור ותיקון עץ הדעת טוב ורע. להתרחק מהביאה האסורה זה בעצם על ידי שמירת גדרי התורה. מה שהתורה הגדירה לנו, מותר ואסור, על ידי זה אנחנו מתקנים את הנקודה של הביאה האסורה. למעשה, כל ימי חיינו אנחנו עוסקים במקום הזה, בבחינה של התיקון הזה. לכל אדם, לפי שורש נשמתו, כי כל אדם היה בחטא אדם הראשון, כל אחד היה כלול באדם הראשון, וכל אדם לפי שורש נשמתו, יש לו, לכולם יש את כל השלושה חלקים לתקן. אבל זה שונה מאחד לשני. אחד יהיה לו יותר ניסיונות בבחינה השלישית, אז יהיה לו תאוות חזקות של העולם הזה, שיצטרך להתמודד איתם במשך חייו. אחד יהיה לו יותר ניסיון, אין לו כל כך הרבה תאוות, הוא לא כל כך זה, אבל כל מיני הוא ישאל שאלות, איפה האמת? ואז יותר הבירור של הנקודה השנייה. הנקודה הראשונה לברר זה כבר סוד. זה סוד תיקון העולם, זה לברר את ההתקשרות של הנשמה, של הנשמות עם המקום הזה שנקרא ההצצה בהיכל של הנוגבה דתאום הרבה. שלמעשה אין התיקון של האדם שלם עד שלא יתקן את זה. אז בפשטות מה שכתוב בספרים הקדושים שזה רק על ידי המיטה, ובזמן ביאת משיח צדקנו נוכל לתקן את סוד ההצצה. אבל פה נכנס
עוד יסוד אחד, עוד יסוד שצריך לראות איך מיישבים את זה עם, עם כל זה. אמרנו קודם שלמעשה, זה רבנו ארי כותב, שכל הנשמות היו באדם הראשון, וכל הנשמות היו בהשתתפו בחטא. אבל זה לא מדויק. אומר רבנו ארי הקדוש בשלוש מקומות, בשאר הגלגולים, הוא אומר, בשלוש מקומות הוא אומר, ובאמת, כשאדם הראשון הלך להציץ, והתחיל את כל התהליך הזה, לא כל הנשמות הסכימו עם ההליכה הזאת. היו נשמות שלא הסכימו עם, עם ההליכה הזאת. ואז מה, לא הסכימו, מה הם יכלו לעשות? היה להם אפשרות לברוח מאדם הראשון. הם ברחו מאדם הראשון. הרבנו הרי קורא לזה סוד הזיער העילה, סוד הזוהר העליון, שהם לא הסכימו לסיכון הזה, למהלך הזה, והם ברחו מאדם הראשון. מה? רגע, בוא נסתכל על זה בצורה מסודרת, כי כל פה הנושא הוא כל כך רוחני ודק, גם אם אומרים דבר נכון, אבל זה יכול להיות מובן לא נכון. זה צריך קצת התבוננות בנקודה הזאת. מה שאנחנו יודעים, שהיו נשמות שברחו מאדם הראשון, היו נשמות שהלכו עם אדם הראשון, וגם בנשמות שהלכו עם אדם הראשון, לא כולם בעצם הלכו באותה מידה. מה הכוונה? הרי הוא הלך לתקן, נכון? אז היו כאלה שאמרו, תראה, בוא נגיע לפתח, נזרוק שם המבט ונברח משם, כי זה מסוכן. היו כאלה שאמרו, לא, אנחנו רוצים להיכנס, אנחנו לא מפחדים, אנחנו רוצים להתבונן, לעשות תיקון גדול על ידי התבוננות. היו כאלה שהיו חלק מהאלה שאמרו לו, צריך להיכנס פנימה, הוא בסוף נכנס. שאמרו, צריך להיכנס פנימה. כשאדם הראשון הסתכל והסתובב, היו נשמות שאמרו לו, אדם הראשון, חכה רגע, אנחנו רוצים עוד איזה. עוד צצצה. כן. זה למעשה, הנשמות האלה זה הדור שלנו. זה ה... זה... אמרנו... רגע, זיער האלה זה... זיער האלה זה אלה שהתנתקו ממנו? ברחו ממנו. ברחו ממנו, לא שברחו לרדת איתו. מה? אז למעשה כך, רבנו ארי לא כותב במפורש מי הם, מי הנשמות האלה. יש רמז, יש כמה רמזים שהוא רומז על זה, על הנקודה הזאת. אבל עכשיו, אם נתבונן בעצם, יש פה נקודה מאוד חשובה. שנייה, רגע, שנייה. שלב שלב, זה לא נדלק. יש פה נקודה מאוד חשובה לדעת בדבר הזה. הנשמות שברחו מאדם הראשון לא צריכות לבוא לעולם הזה. מדוע? כי כל המציאות שלנו בעולם הזה זה לתקן את חטא אדם הראשון. אם הם לא חטאו, הם לא צריכים. תשאל, אז מה יהיה עבודתם ושכר? יש עבודה בגן עדן. מאיפה אנחנו יודעים שיש עבודה בגן עדן? הראיה שיש עבודה בגן עדן זה שאדם הראשון בעצמו היה לו מצוות לעשות בגן עדן. מצוות לא תעשה, מעץ הדעת עבירה, לא תאכל ממנו. לקרוא שמות לחיות, קידוש החודש. זה היו מצוות שהיה לו בגן עדן. זאת אומרת, יש אפשרות בעצם לתקן על ידי, הם היו צריכים בעצם להיוולד בגן עדן. יש כזה דבר שנקרא שהנשמות נולדות בגן עדן. ואז הם לא צריכות לבוא לעולם הזה. ופה יש שיחה שפעם רבנו אמר לרבי נתן, בדבר אחד זכיתי. והוא לא אמר לרבי נתן, הוא לא אמר במה, מה הדבר הזה שהוא זכה. רבי נתן אומר, הבנתי ממנו שכוונת הדברים שהוא היה מהנשמות שברחו מאדם הראשון. הוא לא השתתף בחטא. רבי נתן לא השתתף בחטא. לא, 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 לא. לכאורה פה יש שאלה, אם רבנו לא השתתף בחטא, הרי עכשיו אמרנו שהוא לא צריך לבוא לעולם. אז למה הוא בא לעולם בכלל? מה? אז זה, רבי נתן כותב, זה מדין ערבות. דין ערבות. הוא ידע, רבנו, הנשמה של רבנו ידע, שאנחנו לא נוכל לתקן, בגלל שכבר נכשלנו בחטא אדם הראשון, יהיה לנו קשיים ואיסורים עצומים בעבודת התיקון, לכן, בגלל שהוא לא היה בחטא, הוא בא לעולם הזה כדי לעזור לנו. וכדי לעזור לנו, כמו שאמרנו את זה הרבה פעמים, אדם לא יכול לעזור לשני, אלא אם כן הוא מבין וחווה את המקום של השני. ברגע שהוא לא חווה את המקום של השני, הוא לא יכול באמת לעזור לו. זאת אומרת, זה לא פה איזה עבודה של דוקטור באוניברסיטה, בוא אני אלמד, אני אהיה באיזה מגדל
מגדל איזה איכל, אני אלמד על מצבם של בני אדם, אני אתבונן בזה, אני אתפלל עליהם, אני אתבונן. זה לא הולך ככה, הוא לא יכול לעזור לנו. רק אם הוא מוכן לרדת לעולם הזה. אז זה דבר ראשון. בעצם הירידה לעולם הזה, אפילו שהוא לא התחייב בזה, רק מציאות העולם זה נפש בהמית וזה גוף. וזאת אומרת, יצרה נכנס בתוכו. ואיך אפשר לדעזור לי גם את ההתבודדות שמשתף אותו, אנחנו עובדים פה על המחלק, הוא לא מפה, ואז יש לנו שיחת חברים, נתקדם בזה. עכשיו צריך פה לדעת שהצדיק כדי לעזור לנו חייב לחוות את החוויה שלנו. היום אנחנו רואים שבדרך כלל מי שיכול לעזור לאחרים באיזה בעיה כלשהי, מחורים או בעיות, כל מיני בעיות נפשיות, ככל שאדם יותר חווה באיזושהי בחינת המקום הזה, יש לו הרבה יותר כלים לעזור למישהו שנמצא במקום הזה. עצם החוויה זה בעצם מחבר ומקשר את הנשמות, ואז מי שכבר יצא יכול לעזור למי שעדיין נמצא בתוך בתוך המקום הזה. לכן רבנו היה חייב לרדת לעולם הזה כדי לעזור לנו. אבל עם כל זה שהוא קיבל נפש בהמית וגוף ויצרה, כי זה מציאות העולם, הכוח שלו לתקן את הכל, הוא גם צריך מסירות נפש, אבל הכוח שלו לתקן את הכל יותר, הרבה יותר חזק משלנו. למה? כי אין לו את השורש, אין לו את הנגיעה של של החטא של אדם הראשון. את ההתקשרות הזאת שהייתה בהצצה, אצלו אין. נכון שהוא קיבל את הבחינות הכלליות שיש בעולם, כי עכשיו כל העולם תחת ההנהגה הזאת, אבל בו אישית זה לא היה, על ידי מסירות נפש גדולה מאוד, הוא כן יכול לתקן את הדבר הזה. לכן רבנו אומר, עוד נקודה אחת שנפתח בזה, למעשה מהמקום הזה נמשכים הפיתויים והתאוות של העולם הזה. בפרט, לא סתם הזוהר קורא להיכל הזה, היכל נוקבה דתאום הרבה. לכן שם זה בעצם כל הבירוש של הנוקבה, זה התאווה הידועה, זה נמשך בעצם מההצצה. ורבנו ידע את כל זה, הוא הבין שכדי לעזור לנשמת ישראל, קודם כל הוא צריך לתקן בתוכו את ההיכל של הנוקבה דתאום הרבה. כל התקשרות, אפילו דקה שבדקות. ורבנו אמר בלשון כזאת, אומר, הרבה צדיקים תקנו, אבל עדיין נשאר בהם ריח. ואני עבדתי הרבה שאפילו ריח לא יישאר. מה רבנו התכוון שהוא אמר ריח? הלשון הזאת שרבנו אמר אפילו ריח, הוא אמר, הרבה צדיקים תקנו את הברית, ויש להם שכר גדול, והם צדיקים וקדושי עליון, אבל עדיין נשאר בהם יסוד ההצצה. אפילו את ההתקשרות הפנימית הזאת של של ההצצה, גם את זה אני לא רציתי. עד שהוא ביטל את זה לגמרי. ולמה הוא יכל לבטל את זה לגמרי, מה שאנחנו לא יכולים לבטל את זה? לנו אין אפשרות. לא היה כן, כי הוא לא היה בהצצה, לכן הוא יכל לבטל את הנקודה הזאת בתוכו בשלמות. ואז, בעצם הביטול הזה, אני צריך לדעת שזה גם לרבנו, זה לא היה פשוט לתקן. זה לא שרבנו טייל בעולם הזה, רבנו עבר איסורים וניסיונות והתמודדויות שאי אפשר בכלל לתאר. רבנו אומר, בשיחות הר"ן, רבנו אומר, שהיו לו ימים של איסורים, שהוא אומר, אם היו נותנים לי מקל, בשיניים הייתי שובר אותו מרוב האיסורים. זה לא, כדי להבין אותנו, כדי לעזור לנו לעלות, הוא לא יכול לטייל בעולם הזה. זה לא פיקניק, זה לא טיול שנתי. זה לרדת למציאות של התמודדות. והוא התמודד עם כל הדברים האלה עד שביטל את ההצצה בשורשה, את הבחינה הזאת של ההצצה. מי שמבטל את זה בשורשה יכול לתקן את כל הבריאה. ברגע שהצדיק זכה לתקן את זה בשורשה, כי אין שום מקום של סיטרא אחא שיכולה לעמוד כנגדו. כי כל הכוח של היצרה כנגד האדם זה שיהיה לו אחיזה בנו, לפחות אפילו צדיקים גדולים, אחיזה כלשהי בסוד ההצצה. אבל צדיק שכבר תיקן את זה לגמרי, כבר יכול לתקן את כל הבריאה כולה. ואז רבנו כמובן, כמו שאמרנו, עשה את כל זה מדין ערבות. רבנו פעל את כל הבחינה הזאת מדין ערבות, הכוונה להתערבב איתנו במקום שבו אנחנו צריכים ולעזור לנו לעלות, בפרט למי? לאלה שכשאדם הראשון הסתובב ורצה לצאת, אמרו לו, חכה רק שאנחנו רוצים, הם היו על הכתף של אדם הראשון, אז הוא כבר הסתובב והם הציצו. ההצצה הזאת זה עקבת הדמשיכה.
זה הדור שלנו, זה השיגונות של הדור שלנו, זה כל חלקיק שנייה שם, זה הרבה שנים של התמודדויות פה, בעולם שלנו. ואז למעשה מה שקרה, בין הנשמות שהתבוננו בעומק הדבר, לבין רבנו בעצם שברח, לפני זה, בוודאי שאנחנו לא יודעים איך זה היה, כי זה היה במקום מאוד רוחני, אבל אנחנו אומרים את זה בלשון ציורית כדי קצת להוריד את הדבר הזה. היה בעצם ויכוח. רבנו אמר לנו לא ללכת. אנחנו אמרנו לו, רבנו, לא, עוד לא ידענו שהוא רבנו אז, אבל עוד לא אמרנו בצדיק האמת אז, אבל אמרנו לו, כבוד הרב, חיבדנו אותו, אמרנו לו, כבוד הרב, אנחנו יורדים בשביל לקדש שמיים, אנחנו רוצים לתקן את כל העולמות. הוא אמר, לא מסתכנים. אמרנו לו, לא, אנחנו לא מפחדים, אנחנו מוסרים את הנפש, אנחנו מוכנים לסור את הנפש. משם נוצרה בעצם המחלוקת, החילוק, ההתחלקות בינינו לבין הצדיקים האמיתיים, בפרט בינינו לבין רבנו. שרבנו בחר לברוח ואנחנו בחרנו לרדת במקומות האלה. אבל אם אנחנו מתבוננים למעשה, מתי כל זה היה? בעצם, כל הוויכוח, הירידה, החטא, כל מתי זה היה? זה היה ביום שהקדוש ברוך הוא ברא את האדם הראשון, כי זה היה ביום בריאת העולם. הרי ידוע, הקדוש ברוך הוא ברא את האדם ביום שישי, ובאותו יום האדם הראשון הציץ, אותו יום הוא חטא, הכל קרה באותו יום למעשה. זאת אומרת שהוויכוח בינינו לבין רבנו כבר היה אז, ביום שבו האדם נברא, היה את הוויכוח הזה. מה היה התאריך של היום הזה? כ"ה באלול היה יום ראשון לבריאת העולם. זה היה יום שישי, ראש השנה. ואז לא הסכמנו עם רבנו אז. לכן רבנו אמר, ראש השנה שלי עולה על הכל, תבואו אליי, ברגע שתבואו אליי ותחזרו בתשובה, וקצת קשיים, מסירות נפש, על ידי זה נעשה למעשה תיקון המחלוקת שהיה לנו עם רבנו בבריאת העולם, ביום בריאת העולם. ככה אנחנו מתקנים את זה. ומהצדיק אמרנו קודם שאי אפשר לתקן בשלמות את סוד ההצצה, כי אנחנו לא נמצאים במקום הזה, אנחנו לא יכולים לתקן את זה. לכן תמיד יישאר איזו התחברות עם היצר הרע, דקה מאוד. אני אומר, אצל עובדי השם גדולים זה יישאר משהו דק, אבל ברגע שאנחנו מתחברים ומתקשרים עם רבנו מכוח ההתקללות בנשמת הצדיק, יש כל נשמות ישראל כלולים זה בזה, מאירים זה לזה, מקבלים דן מדן, מאירים זה לזה, על ידי שאנחנו מגיעים לרבנו, מתקנים את החילוקי דעות שהיה לנו איתו, כי בעזרת השם נזכה להגיע לאומן, גם מי שלא יגיע, שישאר פה, יעשה התקשרות, והשנה נעשה תשובה, נבקש סליחה מרבנו שחלקנו עליו לפני 5783 שנה. זהו, מספיק. אנחנו כל הזמן חולקים עליו בנקודה הזאת. עדיין אנחנו חושבים שיש איזו נקודה טובה שהצצנו. אז צריך לזה להתבטא לרבנו, להגיד, רבנו, אתה צדקת בנקודה הזאת. עכשיו תעסוק בתיקוננו. בספרי המקובלים כתוב שהנשמות מאירות זה לזה. מקבלים מאירות, והוא יכול להעיר לנו, בעצם רבנו יכול להעיר לנו את הבחינה שנקראת עולם התיקון. עולם התיקון זה המקום שמתקן בעצם את סוד ההצצה. ברגע שזה מתוקן, מתוקן הכל. מכאן משתלשל תיקון לכל הבחינות ולכל המדרגות, כי שורש אחיזת היצר באדם זה נמשך מהמקום הזה. לכן כל העניין של ההתקשרות עם הצדיק בכלל, ובפרט הנסיעה בראש השנה, או אפילו גם מי שלא יכול לנסוע, עצם ההתחברות עם רבנו בראש השנה, זה פועל תיקון מאוד מאוד גדול, כי זה היום, בשאר הכוונות, בענייני ראש השנה, רבנו ארי אומר בלשון הזאת, ובכל שנה, בראש השנה, הבריאה חוזרת למדרגתה כפי שהייתה בזמן בריאת העולם. זה ודאי שצריך להבין, כי זה לא, זה דבר עמוק מאוד, מה שרבנו ארי והמפרשים שואלים על זה, שאלות על כל הנקודה הזאת. אבל מה שאנחנו בוודאי לומדים מדברי רבנו ארי, שכל שנה בראש השנה מתעורר בעצם אור התיקון העליון ביותר. אור התיקון של מעשה בראשית. כמו ביום הראשון של בריאת העולם, מתעורר הבחינה הזאת. ופה אנחנו צריכים, העבודה שלנו, העבודה הראשונה שלנו כמובן, זה עצם ההתקשרות עם הצדיק. זה העבודה הראשונה שלנו בנקודה הזאת. כמו שרבי נתן אומר, מי שיזכה לאחוז את עצמו עם הצדיק, אפילו אם חלילה בדרך ייפול, הכל יתהפך לטובה מעצם ההתקשרות.
דבר נוסף, שזה קצת העבודה שלנו בנקודה הזאת, לשים לב שבגלל ההצצה נולד בתוכנו האמונה, ההרגשה שיש בעצם שתי צינורות שמחיים את הבריאה, בורא עולם ויש עוד צד שמחיה את הבריאה, ולא לא בטוח שצריך, שוב פעם, לוחשים בתוכנו, אל תהיה פנאט, אל תהיה קיצוני, ומי אמר לך בכלל שצריך לוותר בכלל על הצד השני לגמרי? בסדר, לא הכל, אבל בסדר, פעם זה היה רק איתו, ו... הצד השני לגמרי. הצד לוותר. זה העבודה של חודש אלול, ההתבוננות בנקודה הזאת. זה העבודה של חודש אלול. העבודה של חודש אלול זה להתבונן ולהאמין, להאמין. לבורא עולם יש מספיק חיות, תענוג, עושר, אינסופים לתת לנו לאינסוף זמן. אבל צריך לדעת, שוב פעם, יש לנו נקודה בלב שלא מאמינים לזה. זה לא שלם בתוכנו. העבודה של חודש אלול זה להתחבר עם הנקודה הזאת. וזה מה שדוד המלך אומר בתהילים, אחת שאלתי אותה אבקש. במדייקים, מה זה אחת? מה דוד המלך רוצה להדגיש שהוא אומר אחת שאלתי, אחת ולא שתיים? מה זה העניין של ההדגשה, אחת ולא שתיים? אלא דוד המלך רמז פה שהוא היה בבחינה של אחת שאלתי, רשות אחת אני קשור איתך. לא רוצה שום חיות מהצד השני, אבל זה צריך עבודה של כל החיים. ובחודש אלול זה ההתבוננות, ההבנה, יש לנו התקשרות בלב עם הצד השני, עדיין אנחנו רוצים ממנו חיות, ועל זה לגלות את זה לבורא עולם, ולהגיד לבורא עולם. זה התחלת התשובה של חודש אלול. התחלת התשובה של חודש אלול זה להגיד לקדוש ברוך הוא, אני רוצה לקבל את כל החיות, קודם כל ככה, אני מאמין שיש לך את כל החיות לתת לי, בלי שום חסרון. וגם זה צריך להאמין בזה. לא תמיד זה. כי למה? הקדוש ברוך הוא מנסה אותנו, מסתיר פנים, ואנחנו לא מרגישים, אז נולד לנו ספק, רגע, אולי זה, אולי ברוב המקרים יש לו חיות לתת לנו, לפעמים אנחנו צריכים להלוות או להיעזר גם בצד השני. זה היסוד של התשובה, זה היסוד הראשון של התשובה בעצם בחודש אלול. להבין שיש לנו התקשרות בלב עם הרשות האחרת, לעשות על זה גילוי דעת, מחאה, בורא עולם. אני רוצה להיות במקום שאני מקבל את כל החיות, את כל התענוג ואת כל השמחה רק ממך. תעזור לי שזה יהיה שלם בלב שלי, הנקודה הזאת. בהשבה שלמה אל הלב. ואז למעשה שתי הנקודות האלה זה שתי הנקודות היסודיות ביותר של התשובה. לדעת שאנחנו לא יכולים לחזור בתשובה בלי הצדיק, כי אנחנו חייבים את הסיוע. זה מבחינת הנשמה של הצדיק, מאירה בנו, מתעבר בנו, מחזקת אותנו, עוזרת לנו לברר את הדרך. והדבר השני, והנקודה השנייה זה, לזכור שיש לנו התקשרות עם שתי רשויות, ואנחנו מבקשים, אנחנו עושים תשובה על זה שיש לנו התקשרות עם שתי רשויות, ואנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא, תעזור לי להתנתק מהרשות האחרת. לא רוצה להתקשר עם הרשות האחרת. למה? האחריות שלך הרבה יותר טובה מהאחריות של הסתרה אחר. מה זה כזה פה? להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.